אז ירידה בטמפרטורות, אבל שוב, כל השינויים של הימים הקרובים הם בעיקר בערים ופנים הארץ, לאורך מישור החוף והשפלה, כמעט אין שינויים. הנה הטמפרטורות הלילה, 17 עד 18 מעלות, גם בלילות מרגישים את הירידה בטמפרטורות, לאורך מישור החוף 22, 23, בצפון הנגב 20 מעלות, באילת 24 מעלות, מחר כאמור ירידה בטמפרטורות בהרים ובפנים הארץ, 27 מעלות לאורך מישור החוף 27-28, כאשר ההבדל הוא כמובן באחוזי הלחות בין האזורים האלה, בצפון הנגב 31, באילת 35, והנה התשקיף שלנו שהוא אופטימי לימים הקרובים, מחר ירידה בטמפרטורות, שבת עוד ירידה, למעשה בעצם נרגיש נוח יותר בראשון, שני, שלישי. עד כאן.